מצד אחד יש תורה, יש מצוות, אבל מצד שני יש תאוות. מצד אחד יש גוף, מושך למטה, כלפי העולם הזה, גוף אוהב עולם הזה, גוף אוהב תאוות, גוף לא אוהב תורה, זה לא מדבר אליו, לא אוהב תפילות, לא אוהב כלום. כמו בהמה, גוף זה בהמה. ויש את הנשמה שהיא באה מן העליונים, שהיא באה, וכל מטרתה זה רק עולם הבא. רק נצחיות, רק מצוות, וזה התענוג והשפע שלה, זה המזון הרוחני של הנשמה. אבל שם הקדוש ברוך הוא את האדם במלחמה חזקה בעולם הזה. מלחמה חזקה מאוד. שיש פה הרבה תאוות, הרבה דברים שמגרים את האדם, את יצרו, הרבה פיתויים. וואו, הרי חדל לספור כי אין מספר. כמה, כמה. אם זה אכילה, אם זה שתייה, אם זה תאוות, אם זה נשים, אם זה כסף, תאוות הממון. וואו, אין סוף של תאוות. ואם תשימו לב, עכשיו מלחמה היא קשה מאוד. אתם יודעים, יש משחקי כדורגל. משחק כדורגל, משחק בית, הוא משחק הרבה יותר מוצלח מאשר משחק חוץ. למה? יש אוהדים. כשיש אוהדים, יש אדרנלין. יש לו כוח. המשחק חוץ, אין לך הרבה אוהדים, יש לך מנגד גם אלה שבזים לך. בוז! זה מוריד לך את כל המורל. בעולם הזה, רבותיי, זה משחק חוץ לנשמה ומשחק בית לגוף. מצד המלחמה זה נראה לא הוגן לחלוטין. משחק בית, גוף לגוף זה משחק בית. תאוות, תראו ברחובות פרסומות על מה יש, על תורה. על מה יש ברחוב פרסומות? על תורה, על מצוות, על יראת שמיים. הפרסומות על לטוס לחול, על סרטים, על מועדונים, על כל התואבות של העולם הזה. כל המשיכה של האנשים מהעולם הזה לכסף, לאכילה, מסעדות, ואל תשאל מה לא, והפלגה, וטיסה, וטיול של הלייף, אחי, וואו! טוב, העולם הזה מושך למטה. נשמע בשבילה זה משחק חוץ. לא רק שאין מי שמעודד אותה, גם כולם צועקים, בוז! תגיד לאנשים תפילה, אתה, תורה, אתה, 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 אתה,